פולינומים זו משפחה גדולה וחשובה של פונקציות שאת חלקן אנחנו כבר מכירים. פונקציות לינאריות הן פולינומים, פונקציות ריבועיות הן גם פולינומים, אבל יש עוד הרבה. בואו נפגוש את משפחת הפולינומים. בואו נתחיל מדוגמאות. הנה הדוגמה הראשונה שלנו, הפולינום f של x שווה 2x בריבוע מינוס 5x ועוד 4. זה פולינום. בגלל שזה פולינום, מקובל לסמן אותו במקום f של x, p של x. עניין של מוסכמה. החזקה הכי גבוהה של x שמופיעה בפולינום הזה היא 2, ולכן זה פולינום ממעלה 2. פולינום ממעלה 2 זה פשוט שם אחר לפונקציה ריבועית. השתיים הזה, המינוס 5 וה4, נקראים המקדמים. של הפולינום. השתיים הוא המקדם המוביל, הוא המקדם של החזקה הכי גבוהה של x שמופיעה בפולינום. והארבע בסוף נקרא המקדם החופשי, הוא בעצם המקדם של x בחזקת 0. x בחזקת 0 זה פשוט 1 ולכן לא רואים שם את ה-x ולכן קוראים לו המקדם החופשי. פולינום היא מעלה שתיים, פונקציה ריבועית, אנחנו כבר יודעים עליו המון, אנחנו אפילו יודעים לשרטט את הגרף, את הפרבולה. בואו נראה עוד דוגמאות לפולינומים. אז הנה עוד קצת דוגמאות. אז זה למשל פולינום ממעלה 2, כבר סיכמנו כי החזקה הכי גבוהה שמופיעה של x זה 2. אז מה זה? זה פולינום ממעלה 3, החזקה הכי גבוהה שמופיעה היא 3. מקובל לרשום את החזקות בסדר יורד. x בשלישית, x בריבוע וכן הלאה. זה פולינום ממעלה 17, וואו. שימו לב שלא חייבות להופיע כל החזקות, יכולות להופיע רק חלקן, זה בעצם אומר שהחזקות האחרות, המקדם שלהן הוא 0. הנה עוד פולינום, זה פולינום ממעלה 1. החזקה הכי גבוהה שמופיעה היא x בחזקת 1. פולינום ממעלה אחד זה לא אחר מאשר פונקציה לינארית, וגם פונקציות לינאריות אנחנו כבר מכירים היטב. הנה מקרה פרטי של פונקציה לינארית, פונקציה שהיא קבועה. פונקציה קבועה זה בעצם פולינום ממעלה 0. כתוב פה כפולינום שלוש פעמים x בחזקת 0. אז פונקציה קבועה גם היא פולינום. מבין כל הפונקציות הקבועות יש אחת מיוחדת, פונקציית האפס, שהיא נקראת גם פולינום האפס. אי אפשר להגיד עליה שהמעלה שלה היא אפס, כי X בחזקת אפס לא מופיע פה, המקדם שלו הוא אפס. לכן הרבה פעמים אומרים שפולינום האפס, המעלה שלו לא מוגדרת, או יש סיבה טובה שנבין אותה טיפה בהמשך להגיד שהמעלה שלו היא מינוס אינסוף. הנה עוד דוגמה, שימו לב שקראתי לה f ולא p, כי 1 חלקי x זה פשוט לא פולינום. יש עדיין המון פונקציות שהן לא פולינומים. פולינומים זה רק פונקציות שמופיעות בהן חזקות של x, חזקות טבעיות של x, אם מקדמים. בואו נראה את משפחת הפולינומים, נכיר את התכונות שלהם, נלמד לשרטט את הגרפים, נראה את השימושים, כל זה בהמשך הפרק.